לכם התגלגלה זכות לעבוד בארגון שהוא כשלעצמו פורץ דרך. זה ארגון יצירתי שבחזונו ובדרך פעולתו הוא משנה חיים. אשל של 50 שנה זה הרבה מאוד פעולות והרבה מאוד מחשבות והרבה מאוד תוכניות והרבה מאוד ידע, ואשל הוא ארגון שהוקם כדי לפרוץ דרך, אבל מעל הכל אשל היא אנשים. אני למדתי הרבה מעובדיי. עובדים טובים משמעותו לא רק שהם אנשי מקצוע טובים, אלא שהם מאמינים במשימה בדבקות והולכים אחריה עד הסוף. אנחנו רוצים למצוא שינוי חברתי במערך רווחה הספציפי הזה של עולם הזקנים במדינת ישראל. אני זוכר את בריק, אולי הוא לא זוכר את זה, כשאני הייתי מנכ״ל ביטוח לאומי, הייתה לנו פגישה אצל אורה נמיר, והיא אמרה לי, תשמע, יש את האשל האלה, יש להם המון כסף. אז היא באה ואמרה לו, 28 מרכזי יום. הוא אמר לה, בסדר. והקימו 28 מרכזי יום בתחילת הדרך, עם תוכנית לאומית. אם אשל לא היה, התשתית עצמה של השירותים שקיימת היום בשטח, שעליה אנחנו עדיין נשענים, לא הייתה קיימת. נכנסנו באשקלון, בטיפול המשולב לבית, יחד עם האחות והעובדת הסוציאלית. שכבה שם אישה במזרון, קטועת רגל עם סכרת מאוד מבוגרת, והדמעות שהיו לה בתודה לאשל שמוביל ביחד עם הביטוח הלאומי ומשרד הרווחה את הפרויקט, זה מה שמחזיק אותי ונותן לי את האנרגיה להמשיך. בואו נשחק בשעשועון, למה אשל? מי הציע את השם אשל? פנחס ספיר, שר האוצר, 2, רלף גולדמן, שהיה אז משנה למנכ״ל ג'וינט מלבן. שימו לב לזמן, בצד. הזמן אוזל. כיצד הגיע נציג אשל לידו הפשוט? קבלו בבקשה את אסנת לישינסקי. מה שככה התרשמתי זה שבאמת כל מי שנמצא פה, כל מי שלקח באמת חלק בארגון הזה לאורך השנים, הם את אנשים שבאמת אכפת להם. נקום לעוד בוקר חדש, לעוד בוקר ישן, אל אותה מציאות מתוחה, אל אבק ואשן, אל ליבו של אדם שנרעד ונמצא מנוחה. Hey!